יש לך איזה דוגמה של איזה מישהו שפקט את הפעם? יש לך איזה דוגמה? Please tell us, you don't have to use names, we can bleep it out. איזה דוגמה? יש הרבה, לא, הבעיה שיש כל כך הרבה דוגמאות, וזה מה שאני רוצה להגיד, כולנו אומרים, רוב הרכישות לא מצליחות. יש איזו סטטיסטיקה כזאת שמקינזי יצאו איתה פעם, ועכשיו אתה עובד נגד סטטיסטיקה שלא נראה טוב, והיא כמעט התאבדותית, בטח אם זאת רכישה מספיק גדולה. We're back, bringing you a fresh episode of The Endgame, Israel's Tech M&A podcast. I'm your host, Sophia Tupolev, in the studio with Zevi Michel, our resident venture capitalist, Israel's #1 deal commentator, and a serial tech entrepreneur himself. Today, we're joined by Amit Pilowski, managing partner of Key One Capital, a growth stage venture fund with a portfolio that includes companies like FundGuard, Check, and recent Superplay mega exit, a tidy $700 million deal there. Not bad at all. You've also established Ace Capital, your growth fund, but now you have a early stage fund also, Exactly. focusing on defense tech and aerospace, the early stage. I love that. Project Leumi, Naga, right? Wow. Very cool. Soon we'll be investing in 2,000-pound bombs made in Israel. Please don't make me cut that. Okay. עדיף שכן. And you spent 17 years as an investment banker at Goldman Sachs. Correct. And you also started the Israel operation of Goldman, you were saying? Wow. Yeah, co-founded, yeah. Amazing. Very cool. עמית, תודה רבה שאתה פה. תודה שהזמנתם אותי. It's great to have you here. I've also been following your writing, actually. You're doing... מפתיע. Well, it's in English. It's very good. You've got a great new series of articles for growth stage startups considering outbound M&A specifically on key1capital.com. We'll put that in the show notes for our listeners. And today we will be taking a look at startups, both as target companies and as acquirers themselves, how M&A can be used as a strategic tool. And we'll start by better contextualizing investment banking and discuss the value bankers can create for startup founders, both on the buy and the sell side. וואו, איזה אינטרו. סופי, את כל פעם I really מדהימה. invested in that one. את כל פעם מדהימה אותי מחדש עם האינטרואים האלה, אז כיף גדול, עמית, תודה שבאת. בשביל המאזינים, אנחנו נורא מתרגשים היום, יש לנו את עמית, באמת 17 שנים בגולדמן, אחד גולדמן זה תאגיד ענק, אז הוא עושה הכל מהכל, אבל בגדול הקונטקסט של ה-investment banking, אם אתם זוכרים, הרבה מאוד פעמים דיברנו על ה-shadow players שיש בכל עולם ה-M&A, וכל פרק אנחנו מנסים להביא זווית אחרת, זווית שונה. אחת מהפונקציות שאנחנו הרגשנו שהיא הכי פחות מובנת, או הכי פחות שיודעים עליה פה באקוסיסטם הישראלי, באמת זה ה-investment banking, או investment banker, השם בפני עצמו גם מבלבל, אנשים בטוחים בגלל שיש שם בנק, אז החבר'ה נותנים כסף, ובדרך כלל זה לא קורה ככה, אז אני מתרגש, כיף גדול. ניסינו לא מעט להביא investment bankers לתוכנית, וכמו הקופ-דבים, משום מה הם אוהבים להיות בצללים, אני לא יודע למה, אולי עמית מחייך, אולי הוא יודע למה הם מעדיפים לא להיות בפרונט של כל העניין, אז אנחנו נתחיל בכמה שאלות, ואני חושב השאלה הראשונה, מה ההגדרה שלך ל-investment banker? מה זה investment banker? ועוד פעם, בקונטקסט של סטארט-אפים, חברות טכנולוגיה, לא עכשיו, לא יודע, נטפים רוצה לקנות את whatever, פחות רלוונטי נראה לי. טוב, קודם כל תודה שהזמנתם אותי, כיף גדול להיות פה. אתה שואל שאלה מעולה, אני אנסה לפרק אותה בפשטות. תפקיד ה-day to day של investment banker, וכשאני חושב על investment bankers, אני חושב על החבר'ה שיושבים בניו יורק, החבר'ה שיושבים בלונדון, אלה שמדברים או עם השוק, אם אנחנו מדברים על הנפקה, או שמדברים עם אותם קונים סופיים. הרי בסוף, כל סטארט-אפ, רוב הסטארט-אפים רוצים לממש בדרך כזו או אחרת, ואותם בנקאים מדברים עם אותם קונים פוטנציאליים, on a daily basis, on a weekly basis. מה הכוונה? בנקאי טוב, שמכסה איזשהו סקטור, איזשהו סגמנט בשוק, הוא מכיר את הקונים הפוטנציאליים, הוא מדבר איתם באופן תכוף, הם רוצים לשמוע מה יש לו להגיד. מה יש לו להגיד להם? observations כלליים על השוק הציבורי, observation כלליים על שוק ה-M&A, אבל גם איזה הזדמנויות צצות מבין העשבים ששווה להם עכשיו להסתכל עליהם. אז ניתן דוגמה לשיחה טיפוסית בין בנקי השקעות, נקרא לזה בניו יורק או בסן פרנסיסקו, עם you pick a name, you pick a strategic buyer,
אז שיחה כזאת יכולה להיות, שמע, בשבוע האחרון פגשתי שתי חברות נורא מעניינות, הן קטנות, הן מוקדמות, אבל שווה לך שהם יהיו על הרדאר שלך. למה שווה? כי עוד שנה או שנתיים עוד 5, הם יהיו מאוד מאוד רלוונטיות לכם כקונים. עכשיו, אם זה בנקאי טוב, עם אמינות גבוהה ומערכת יחסים קרובה עם אותו ליסנר בצד השני, אז יכול להיות שהוא גם מבקש אינטרו, או שבפעם הבאה שהוא ילך לקונפרנס הוא יגיד, רגע, הבחור מגולדמן או ממורגן סטנלי, לא משנה מאיפה, אמר לי על אותה חברה, אני רוצה לפגוש אותו. ופתאום התחילה להיווצר מערכת יחסים שמגדלים אותה על פני שנים, וזה חלק שבנקאי השקעות מאוד, מאוד, יכול להיות מאוד רלוונטי עבור סטארט-אפים. אז מבחינתי, אני חוזר רגע לשאלה המקורית שלך, מה התפקיד של אינבסטמנט מגה? להיות המתווך, התווך הזה בין סטארט-אפים, בין אם זה הנפקה או מחירה, בצורה שהיא יכולה להתחיל גם 5 שנים לפני. עכשיו, זה מעניין מאוד מה שאתה אומר, מעניין אותי לדעת, אותו בנקאי שהלך וב-day to day מדבר עם הקורפ דבים של כל ה-strategics וכל הטארגט הפוטנציאליים, כשהוא הולך ועושה את אותה שיחה ואומר, מה, פגשתי שבוע שעבר חברה X, האם בהכרח חברה X היא כבר לקוחה שלו או שלא? לא. זה בדיוק מה שאני רוצה שנחדד. שאלה מעולה, כי בעצם כדי להפוך להיות לקוח של בנק השקעות, כל בנק השקעות, צריכה להיות טרנזקציה קונקרטית. ואני חוזר רגע למה שאמרנו קודם, בניית המערכת יחסים עם השוק, ודרך אגב השוק זה גם אותם קונים פוטנציאליים, שהם צריכים זמן להכיר את החברה, לעקוב אחרי, לראות את ההתפתחות שלהם ולהגיד, וואו, זאת אומרת, אני פגשתי אתכם לפני שנה ואני פוגש אותם עכשיו ואני רואה את הדלטה, זה מעניין אותי ואני אמשיך לעקוב אחריכם, זה לוקח זמן. ליפול על חברה ולהגיד, היי, אתם רוצים לקנות אותי, כשאין להם שום קונטקסט, הפרובילטי הוא פשוט יותר נמוך. אז אני חוזר רגע ואני אומר, תחילת המערכת יחסים עם הקונים הפוטנציאליים יכולה לקחת 5 שנים, 7 שנים, 3 שנים, גם עם שוק ההנפקות. בסוף, אנחנו יכולים לדבר על המכניקה של הנפקה, אבל במכניקה של הנפקה יש משקיע או 2 שהם מאגנים את ההנפקה. גם להם זה טוב להכיר את אותה חברה מראש, והם שמחים לעשות את זה, החבר'ה פידליטים של העולם, הווילינגטונים של העולם וכו'. אז בעצם המערכת יחסים הבנקאי תהיה פורמלית רק ברגע יציאת החברה לנתיב המימוש. זה קורה 5 שנים down the line. מדהים. אז כל המערכת היחסים הזאת, אתה צודק, היא על בסיס, יש בה משהו נוח לכולם שהיא לא פורמלית. מדהים. אז הנה, טיפ מספר 1, עוד לא התחלנו את הפרק, טיפ מספר 1 ליזמים, גם בתחילת הדרך, אם אתם מקבלים פתאום אימייל מבנקאי השקעות, בטח אם כתוב גולדמן, אבל גם עם בנקאי השקעות אחר, שאומר, חבר'ה, אנחנו רוצים לשוחח, אנחנו רוצים לדבר, הנה הזדמנות נהדרת להתחיל את הריליישנשיפ בצורה לא פורמלית, עם אותם בקטים שדיברנו עליהם בפרקים הקודמים. אותם potential buyers, יש הרבה דרכים לנסות להכיר אותם לאורך התהליך, דיברנו על זה, דרך אחת צריך לכנסים, בעצמך לייצר את הריליישנשיפ, הנה דרך נוספת, לדבר עם הבנקאים, גם מההתחלה, הריליישנשיפ הוא לא פורמלי, אין פה שום קומיטמנט, בנקאי לומד להכיר אותך, על הדרך הוא הולך ועושה את העבודה שלו, הוא הולך לסטרטג'יקס, ומדבר ואומר, ראיתי את החברה הזאת, היא סופר מעניינת, אולי שווה שתכיר אותה, הנה דרך מצוינת, אז טיפ מספר 1, לא להתעלם מהמיילים של הבנקאי השקעות, אני חושב שזה קורה לא מעט, אלא לקחת את השיחה, לנסות להבין, וגם להיות מאוד ברור עם הבנקאי, להגיד, כרגע אנחנו לא מחפשים גייס, כרגע אנחנו לא מחפשים למכור, זה בסדר גמור, הוא עדיין יעשה את העבודה שלו, ויתחיל את אותו ריליישנשיפ פוטנציאלי עם רוכשים וכו'. אני מסכים איתך לחלוטין, אני רוצה לקחת את זה עוד צעד אחד קדימה, ולהגיד, לקחת את האימייל הזה, ולהגיד, בואו ניפגש ונכיר, קוראים כמה דברים, שהם יכולים להיות מאוד מאוד beneficial לאותו סטארט-אפיסט. אחד, אתה שומע רכילות, אתה שומע ניתוח, אתה שומע איזשהו אינפוט על השוק שלא בטוח שלך יש מעצם זה שאנחנו יושבים פה בתל אביב אפילו פיזית, ויותר מזה יש day to day של בניית ביזנס, אתה לא עסוק עכשיו בלהבין את הטרנדים בעולם ה-M&A שיכול להיות שתלמד משהו. אבל לא פחות חשוב, זו דרך להכיר את הבנקאים ולראות מי באמת בפלואו של המידע, מי באמת טוב, למי באמת יש אינפוט, כי בניית מערכת יחסים הזאת על פני משך מייצרת מצב שאם נגיד אנחנו עושים את הבניית מערכת יחסים הזאת 5 או 3 או 7 שנים לפני רגע המימוש,
וכשנגיע לרגע המימוש, כבר יהיה איזה בנקאי אחד או שניים, שאתה אומר, אוקיי, הוא באמת פוגע, באמת יש לו את המערכות יחסים, ואיתו אני רוצה לעבוד, ואתה לא נופל על האירוע בתור, אוקיי, בואו נבחר איזשהו לפי ליג טייבלס, או איזה משהו מרקטיאלי אחר, כזה או אחר. Well, I think זה מחזיר אותנו לשאלה של brand awareness, וממש להיות שם top of the funnel, כל הזמן אנחנו מדברים על זה, זה מפתיע אותי כמה אנחנו מדברים על הנושא הזה, האמת. אבל אני בתפקיד שלי כ-communications, אני מסתכלת איך אנחנו יכולים לדעת ולהיות בטוחים שמכירים אותנו, מי שצריך להכיר אותנו. כמה מוקדם זה מתחיל עם הבנקאים? שאלה מעולה. הנושא של brand awareness זה משהו brand awareness, בואי נגדיר, brand awareness לא בצד של הלקוחות, נכון, בצד של הרוכשים. אני רוצה לתת דוגמה. לכמה ברנד אווירנס זה דבר חשוב, ומה זה אומר ברנד אווירנס, ואנחנו שקוראים בחברה בשם פאנגארד, הם עושים אקאונטינג לאסט מנג'רס, הייתה רכישה בתחום שחברה בשם בלק רוק, שזה קונה מאוד טבעי, down the line לפאנגארד, אני מקווה הרבה שנים קדימה, כי החברה יש לה פוטנציאל צמיחה באמת unusual. בלק רוק רכשו חברה בשם פרקווין, הרבה מהשחקים מכירים, פרקווין זה data aggregator של private assets. הם בחרו, פרקווין בחרו בנק השקעות, במקרה הזה היה גולדמן, באמת שזה לא קשור לדוגמה שלי. בלי קשר. רק במקרה כמובן. רק במקרה. וכשגולדמן, אני פשוט מכיר את העסקה מזה שדיברתי עם חבריי הטובים שהוא אקסקולוגיה, אז אני מכיר את הפרטים. כשהם יצאו לדרך, בגלל שלפרקווין היה ברנד אווירנס מאוד מאוד ברור ומאוד טוב, גולדמן הרימו טלפון ל10 קונים פוטנציאליים. אני לא יכול להגיד את השמות שלהם, אבל הם כולם שמות שאתם מכירים. זאת אומרת, השחקן הכי קטן זה שחקן של $50 מיליארד מרקט קאפ. השחקן הכי גדול הוא מכפלה גדולה מזה. הרימו טלפון למנכ"לים של אותם חברות, ואמרו, אנחנו יוצאים לתהליך, מעניין אתכם או לא מעניין אתכם, וכולם אמרו, מעניין אותנו. עכשיו, 10 out of 10, CEOs של חברות מולטי-ביליון, בהם אומרים, אני רוצה את הנכס הזה, They knew them. They knew them, they knew their value proposition, הם היה להם view שאמר, אני יודע שאני רוצה את העסק הזה, וכשהוא יגיע, אני מוכן. וגולדמן ידעו את זה. כי הייתה עבודה של בן ווינס, אוקיי, להגנת פרקווין, היה להם 20 שנה לבנות את ה... בסדר. זה היה 20 year, sorry, אבל, למה זה תרגם את עצמו? זאת השאלה, למה זה חשוב? אז הרימו טלפון ל10 מנכ"לים, כולם מנכ"לים גדולים, כולם מנכ"לים עסוקים, כולם אמרו, אני מפנה את השולחן, ואנחנו עכשיו דואגים שזה יקרה, וכמובן, corporate development teams וכו' וכו'. החברה, זה הכל מידע ציבורי, החברה נמכרה בקרוב ל-14 פעמים ARR. 14 פעמים ARR לחברה שצומחת 20%, שכל מה שהיא עושה זה data aggregation, לא קורה כל יום, וזה קרה. הבנקאי הרוויח את הכסף, אתה אומר. הבנקאי הרוויח את הכסף, והחברה עשתה עבודה מעולה בברנד אווירנס. ואם הם לא יעושים את העבודה הזאת, לגולדמן לא יהיו 10 מנכ"לים להרים את הטלפון. זה היה עכשיו, היי, יש לי משהו לספר. יש לי איזה דאטה אגרגייטור. כן, דבר עם הקורפרט דבלופמנט שלי, אם זה רלוונטי, הוא ידבר איתי. מדהים. אז הנקודה הזאת היא קריטית. מדהים. אבל כמה פעמים באמת, founder, לא יודעת, ב-early stage או ב-growth stage אפילו, יקבל מייל מבנקאי? זה נשמע כמו חלום. פתאום מישהו מגולדמן רוצה לדבר איתי, זה ה-ideal scenario, נכון? נכון. בסדר, אבל אני חושב שזה, אני חוזר רגע לדוגמה של פרקווין, זה תהליך של הרבה שנים, ואני מניח שבתחילת הדרך אולי זה לא היה בנקאי של גולדמן, אולי זה בנקאי קצת יותר קטן, בנק יותר קטן, אבל גם לבנקים יותר קטנים יש הרבה מאוד מה לתת והרבה איך לעזור. לכל שלב יש את הסט בנקאים שלו, ואני אתן דוגמה. אתה, או את, מנכ"לית של חברה, עושה סיבוב B או C, ואת רוצה לגייס 50 או 100 מיליון דולר. את יכולה לעשות את זה לבד, וזה בסדר גמור. את יכולה לעשות את זה עם בנקאי. גולדמן לא ייקחו את המנדט, זה טיפה קטן מדי, אבל יש בנקאים מצוינים בגדלים האלה שישמחו לעזור, ואנחנו כ-Key1, אנחנו משקיעים בסיבובי B, C, D בעיקר, אנחנו עושים גם סיבובים יותר מאוחרים, והתחלנו להכיר בנקאים בתחום, באירופה, בארצות הברית, ופתאום מגלים שיש כל מיני בנקים שהברנד שלהם אולי הוא פחות מוכר, אז אני יכול להגיד את השמות, לא בטוח שאנשים יגידו, וואו, והם לגמרי בפלואו, והם באמת עוזרים. אז אני חושב
קודם כל זה לא חייב להיות גולדמן מורגן סטנלי. אז זה 1. 2, איך בכלל מגיעים למצב שבנקאים מתחילים להגיד, אני רוצה להיפגש. ואני חושב שכאן זה חוזר נקודה שלכם קודם, של הנושא של ברנד אווירנס, זה להשתתף בכנסים, זה להציג את מה שאנחנו עושים כסטארט-אפיזם בצורה הכי טובה. לכם יש פודקאסט, אנחנו הקמנו קרן גור, צריך לייצר ברנד אווירנס, אז כל חברה צריכה לקחת את זה בחשבון ולזכור שזה חלק אינטגרלי מהפעילות היומיומית של החברה. זה לא בסדר, כשאני אגיע לסיבוב D אז אני אטפל בזה. לא, אפשר לטפל בזה כבר בסיבוב A. ויש חלק מהחברות שעושות את זה מצוין, ואנחנו רואים יותר ויותר בנקאים, וזאת נקודה חשובה, אנחנו רואים יותר ויותר בנקאים מחול, בגדלים האלה, שהם רלוונטיים לסיבובי BCD, שהם מסתובבים פה בארץ, מחפשים ביזנס. וחלקם זה בנקים מצוינים, שמות שכולנו מכירים. מדהים. עכשיו עוד פעם, שימו לב, יש פה עוד נקודה, אנחנו אמנם הפודקאסט הוא The End Game, ואנחנו מדברים יותר על M&A's או על טרנזקציות, liquidation כאלה ואחרות, אבל מה שעמית אומר פה, לא מעט פעמים, בטח בשלבים מאוחרים יותר, B, C, D, E, יש גם האפשרות להשתמש בבנקאי בשביל הגיוס, זה פחות מה שאנחנו נדבר כרגע, אבל הנה הזדמנות נהדרת, אם הגעתם לשלב הזה, באמת כבר לעבוד עם בנקאי, להבין אם היה טוב, היה לא טוב, ואז מייצרים את הריליישנשיפ, באמת, אולי עד יום עד ה-IPO, או עד לפחות ה-M&A, אז זו דרך מצוינת גם לבדוק עם מי לעבוד. נקודה שנייה, לא חייבים את גולדמן זאקס, זאת אומרת, כמו שאומרים, אני מסתכל באירופה, יש לנו בנקאי לכל תחום, יש לנו בנקאי לכל גודל עסקה, הכל, לפעמים ייטב לעבוד עם איזושהי חברה שהיא בוטיק בתחום הפארמה לעסקאות עד $50 מיליון. למה? בדיוק כמו שעמית אמר, יש להם את האוזן של הרוכשים הפוטנציאליים לסוג כזה של עסקאות, הם כבר מכירים, הם כבר יודעים, ולא חייבים ללכת בהכרח לגולדמן, פלוס נוסיף את העובדה שהבנקאים המאוד מאוד מאוד גדולים, יש איזשהו threshold שמתחת אליו הם בכלל לא יעבדו איתך, וזה מוביל אותי באמת קצת לביזנס מודל של investment bankers. אני חושב שגם זה לא כל כך ברור. לא ברור ליזמים, לא ברור הרבה פעמים גם לפעמים למשקיעים, ל-VCs, איך המודל עובד. בתור VC שמעתי לא מעט בורדים, שבאים ואומרים, עזוב אותנו מהמתווכים האלה, סתם לוקחים לנו 2%. כן? זה בערך המשפט שאני שומע באופן קבוע, גם מיזמים דרך אגב וגם מ-VCs פה בישראל. אז אולי תסביר לנו קצת יותר טוב איך המודל עובד, ואז מה אתה חושב על הגישה הזאת? עזוב אותי מ2% לבנקאים. אני אנסה לנקות את הבייסס שלי מהחיים הקודמים. המודל הוא קודם כל success based. צריך להבין את זה. זאת אומרת, אין פה fee accumulation אם אין עסקה. ואני חושב שזאת נקודה שצריך להפנים אותה, כי בניגוד לכל service provider אחר שבדרך כלל החברה עובדת איתו, management consultants, עורכי חשבון, עורכי דין, בדרך כלל השעון תקתק והפי נערם, ואלה מספרים לא קטנים. בנקי השקעות עובדים רק על success based. זאת אומרת, אין עסקה, אין פי, וזאת חלק מהסיבה שאם יש עסקה, אז הם לוקחים יותר. כי הם לוקחים על עצמם איזשהו סיכון שהם יכולים לעבוד חצי שנה או שנה, ובסוף לא יקרה כלום. ואני יכול להגיד, גם גולדמן, הרבה מהעסקאות או חלק מהעסקאות שהם מנסים לעשות, לא קורות. מה באחוזים? סתם, לא רק בגולדמן, בכלל מהידע שלך, investment banking, כמה מתוך תחילת העבודה, תחילת הפאנל באמת של ה-investment banker, בסופו של דבר מגיע לעסקה? כמנדט. זאת אומרת, יש עסקה. כן, שיש מנדט בוא נסביר שנייה מה זה מנדט. מנדט זה אומר שהחברה אמרה, בסדר גמור, אנחנו יוצאים לדרך לעסקה, לא משנה אם זה גיוס כסף, מחירה, הנפקה, כל עסקה, חותמים על מה שנקרא engagement letter, זה מכתב שמסדיר בדיוק את איך ההסכם מסחרי עובד בין החברה לבנק. כמו שאתה הולך וקונה דירה ואתה חותם על הסכם עם מתווך. עד לפני שחתמת עם המתווך, אין לו, הוא יכול להציג... But it's also something that gives them, the banker, the power to act on your behalf and to do different things. So you can have a full mandate or you can have a partial mandate, right? There are different ways. נכון. רוב הבנקים, או אני אגיד בגולדמן, לא היו לוקחים מנדט שהוא חלקי, כי זה מאוד קשה לעשות execution טוב לעסקה בתנאים האלה. אני באופן כלל לא ממליץ, אני חושב שזה לא טוב לחברה, אבל כן, זה יכול להיות, באופן נדיר זה יהיה partial, אבל בדרך כלל זה יכול להיות למכור את החברה. So this is a high trust relationship. בדיוק. אם אתה לא, if you don't trust, don't do it. אז קודם כל, מסדירים את ההסכם המסחרי ב-engagement letter, יוצאים לדרך, אצבע באוויר, איזה אחוז מהעסקאות שהן engagement, formal engagement, איזה מהן קורות, קשה להגיד, כי זה נורא תלוי בסקטור, בתקופה, תקופת ה-M&A יכולה לזוז, אבל זה יכול להיות בקלות 50%.
וואו. כמובן שהשאיפה שזה יהיה יותר גבוה, אבל זה יכול להיות בקלות 50%. וכמה מבין החברות שהתחלתם איתם איזשהו דיאלוג, בסוף הבנקאי מחליט שזה לא בשבילו? כי גם פה יש בסוף, כדי להגיע למספרים המאוד יפים האלה שאתה מתאר לעצמך, אני מתאר לעצמי, שאתה לא לוקח כל חברה, זה לא כל חברה שדופקת בדלת ואומרת שלום גולדמן, אני זאבי עם חברת א' ב' ג' ד', בואו תייצגו אותי. כן. אני לא יודע להגיד מה המספר, אבל זה ב-high 90s. זאת אומרת, 90 ומשהו אחוז מהחברות שהיינו איתם בקשר, אפילו אם הוא היה קשר ארוך שנים, לא תמיד רצינו לקחת את המנדט הזה. למה? איך בנקאי השקעות לוקח חלטה על מנדט, כשכבר מגיע הרגע לחברה, בוא נעשה את זה? כי הוא שואל את עצמו, מה הסבירות שאני אצליח לעשות עסקה כאן? ואם הסבירות היא בתחושה, מתחת ל-75% או מתחת ל-60%, זה לא, לא שווה לקום, לא שווה לקום, להעמיד את העבודה, זה ודאי. But is there also a question of, because the way that I'm starting to see the picture by what you're saying is that the investment banker is oftentimes the adult in the room in the transaction. No offense to anybody else in the room, but is there also a question of founder credibility and looking at the person and how much you can really work with them? Because a lot of these people are at the beginning of their career, and that's the only thing they've ever done. So, אני אקח את הנקודה שאמרת שהיא סופר נכונה, ונחלק אותה לשני חלקים. האחד, קרא לזה adult in the room, אני אקרא לזה משהו אחר. אני חושב שבסוף בנקי השקעות, זה הביזנס שלו, הוא עושה את זה day in day out. עסקת M&A או הנפקה, זה אירוע מאוד מאוד מורכב, מאוד nuanced, וניסיון מדבר. וכשאתה כיזם או יזמית בוחן עם איזה בנקאי לעבוד, אתה צריך להרגיש שיש מולך מישהו שהוא מאוד מאוד מנסה, כדי לנווט את הסיטואציות המורכבות. אני חוזר לדוגמה שהתחלנו איתה עם בלקרוק פרקווין, להגיע לקרוב ל-14 פעמים דורש המון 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 מומחיות. זה לא רק יש ל10 מנכ"לים שרוצים את העסקה. היו שם כמה החלטות, לא צריך לדעת לנואנסים שלהם, שרק בנקאית מנוסה יכול לקחת. אז אני חושב שהניסיון כאן מאוד מאוד משחק תפקיד. אבל זה החצי השני שמה שאת אמרת, בסוף מי שמוכר את החברה, מי שמספר את הסיפור, מי שבונה את הביטחון בצד של הרוכש, זה הנהלה. הבנקאי עושה את ה-setting of the stage, הוא עוזר לדייק את ה-equity story, הוא דואג שה-sequence יהיה נכון, ושה-competitive M&A tension ייבנה, אבל בסוף מי שמספר את הסיפור, זה. במילים אחרות קצת, הבנקאי, פתאום אנלוגיה שעלתה לי בראש, ואולי אני טועה לחלוטין, אבל הוא כמו האמרגן. הוא דואג שכל הצדדים שרלוונטיים יגיעו למסיבה, דואג לשים את האיפור על הלהקה, דואג לוודא שזה נראה במיטבו, אבל בסוף מי שעושה את הסל, האם זה מעניין או לא מעניין, זה היזמים, זה ההנהלה, הם בסוף המרכז, זאת אומרת הבנקאי הוא רק מלווה תהליך, באמת יוודא שהכל יקרה בצורה האופטימלית, אבל לא עליו להיות זה שימכור את החברה. נכון. אני אשאר עם האנלוגיה של האמרגן, הבנקאי השקעות טוב, הוא יהיה האמרגן, אבל הוא יהיה גם זה שמנהל את ההופעה תוך כדי, הוא יושב בקונטרול בוקס. המפיק. הוא המפיק. הוא נותן את עכשיו קצת יותר חזק, ועכשיו טיפה יותר לאט, וזה הסיפור. מדהים. זה מה שבנקי השקעות. I like that better than the real estate agent analogy. I hate that analogy. אני מסכים. אז תגיד לי, למה זה לא תופס בארץ? שאלה מעולה. אני אתחיל מהסתייגות, כי אני מסכים איתך בארץ, זה הרבה פחות מפותח מאשר במדינות אחרות. אני רק אגיד שכן יש תעשיית בנקאות השקעות בישראל שהיא לא קטנה. ואם חושבים על זה, מתוך הטופ 10 גלובל בנקס, אני חושב שאוף דה קאף, אני חושב שלכולם יש כאן פעילות, חלק מהפעילויות הן מאוד משמעותיות, אני יכול להגיד שעבור גולדמן סאקס, הקמנו כאן את הפעילות, שותף של ישראל, ואני ודני, השותף, אנחנו 3 שותפים, מצטרף לנו איזה 2 אחרי, אז הקמנו פה את הפעילות ב-2007-2008, תוך כמה שנים, ולמשך כמה שנים, גולדמן ישראל היה טופ 5 country לגולדמן באירופה, יותר מבחינת P&L, דולרים, לא ביחס ולא, אז מה שזה בא להגיד, זה שיש כאן כן, אני כן אגיד שזה מרוכז עם כמה שחקנים יותר גדולים. אז לנקודה הנכונה שלך, בעולם הסטארט-אפים זה כמעט לא קיים.
ואז אתה שואל את עצמך, למה זה לא כל כך קיים? ואני חושב שזה שילוב של קצת מנטליות ישראלית של, אם אני לא יכול לעשות את זה לבד, אם אני צריך עזרה לעשות כזה דבר פשוט של לגייס $100 מיליון, כל אחד יכול לגייס $100 מיליון. התשובה היא לא, אני לא חושב שכל אחד יכול לגייס $100 מיליון. ואני לא יודע אני לא יודע כמה הבורד הוא בביזנס של לקחת פליפו וקוין ולראות, בוא נראה אם היזם מצליח לגייס את אותם $100 מיליון או לא, אבל אני חושב שכן יש קצת מנטליות של, אם אני צריך עזרה, אולי זה איזשהו סימן של חולשה, בדרך כלל עורכי דין, רואי חשבון, הרבה פעמים באים ואומרים, אנחנו יכולים לעזור, ובאמת הם יודעים לעזור, אבל not necessarily in the same way. אז אני חושב שזה קצת שאלה של איזשהו מנטליות ו-education, והחצי השני, אני חושב שהוא קשור לזה שבסגמנטים היותר קטנים, יש פה פחות בנקים, יש כאן פחות flow של פגישות. אז אם אתה pre-IPO candidate, כל הבנקים הגדולים פגשו איתך כמה פעמים ביום שאתה רוצה, והם כולם עומדים בתור. דיברת על brand awareness, אז ה-brand awareness זה בצד של הלקוחות, שירצו את המוצר שלך, זה בצד של הקונים הפוטנציאליים, חוזר דוגמה של פריקווין, זה בצד של הבנקאים שירצו את הביזנס שלך, זה ליצור brand awareness, אנחנו שומעים את זה מהבנקאים, כי הם חלקם באים לפגוש אותנו, לנו זה טוב כי אנחנו שומעים על דיל פלו באירופה, אנחנו גם משקיעים באירופה, להם זה טוב אם שומעים על opportunities כאן, חברות פורטפוליו שלנו ודברים מהסוג הזה, וכשאני שואל אותם, רגע, למה אתם לא פתחתם פעילות, או כמה פעמים בחודש או ברבעון אתם בארץ, זה תמיד כזה צעד אחד, סטפ אחד, אחרי מה שקורה נגיד בלונדון, ולמה? בלונדון יש פחות סטארט-אפים בתל אביב, hands down, נפתח, ואני חושב שזה קשור לזה שיש איזושהי תפיסה, שיזמים ישראלים לא לוקחים בנקאים בשלבים האלה. לא רוצים את האזור. זה מה לבזבז את הזמן. בדיוק. וזה גם קצת קשור לאנגייג'מנט, אני רואה באיזה קלות, או הם מספרים לי באיזה קלות הם משיגים פגישות באירופה, ובאיזה קושי הם מקבלים פגישות בישראל. אני חושב שיש כאן איזשהו מיסט אופורטוניטי, שאם יזמים טיפה יותר פתוחים, בורדים יתחילו להגיד, אוקיי, בוא תעשה לי איזשהו די-ריסקינג לעסקה, ותיקח בנקאי טוב, שאתה סומך עליו, שהוא מוכח, הכל בסדר. אבל תעשה לי די-ריסקינג, זה יעלה לי את ה-2% או 3%, אתה צודק לגמרי. אבל זה ייתן לי ואלואציה יותר טובה, סבירות גבוהה יותר שאני אצליח לגייס את הכסף, more credibility. בדיוק, יש פה כל כך opening up באמת לרוכשים פוטנציאליים גם, למרות שאתה עושה כרגע תהליך גיוס, הבנקאי עדיין יכול כבר להתחיל לדבר עם הקולגות שלו, גם בשלב ה-M&A. יש מספר קסם, שאני שומע לא מעט מהבנקאים, של פחות $1.5 מיליון, אנחנו לא מזיזים את העט, ככה אתה מחייך. In fees? In fees, בדיוק. אוקיי. זה איזשהו מספר כזה, שכל פעם כשאני אומר בוא נעבוד עם בנקאי, אז תמיד אומרים לי, בשביל פחות $1 מיליון, הוא לא פותח את המחשב. זה המספר באמת? כל בנק עם המספר שלו, המספר בגולדמן הוא מכפלה משמעותית, אבל התשובה היא כן, ואני אסביר. אז אולי זו אחת הסיבות למה היזמים לא רוצים לקחת את הבנקאי, נגיד, לא מדבר על גיוסי כספים, אלא על M&A. זה אומרים, אוקיי, אם זה גם ככה עסקה של 30, 40, 50 מיליון דולר, מה אני אשלם למישהו $1 מיליון, $2 מיליון? אבל, עוד פעם, אנחנו חוזרים חזרה לרוץ של תפקידו של אותו בנקאי. תפקידו של הבנקאי הוא קודם כל גם לעזור בעסקה, להביא עסקה שתהיה עסקה, וגם תוך כדי עשיית העסקה, באמת לנסות למקסם את העסקה, בעבור הצד שהוא מייצג, זאת אומרת, לפעמים הוא גם מייצג את הרוכש, יותר מדבר על זה, כי לא שוחחנו יותר מדי על הנקודה הזאת, איפה בנקאי נכנס לידי תמונה כשהוא מייצג רוכשים פוטנציאליים, אז אולי זו אחת הסיבות, באמת אנשים מפחדים לשלם הרבה כסף, מבלי שהם באמת מבינים מה תהיה התמורה שהם יקבלו. נכון. אולי אחרי הפרק הזה הם יבינו יותר טוב. אני חושב שאתה שמת את האצבע על נקודה קריטית ומאוד מאוד נכונה, כי בסוף הסכומים כאן הם לא קטנים, זה לא $10,000, זה לא $100,000, זה במיליונים, בין אם זה מיליון, 2, 3. ואני חושב שצריך לנסות להבין מה ה-value, מה התפקיד שבנקאי יכול לייצג עבורך, בין אם זה רוכש או בסוף מוכר, ואני חושב שנתת קודם את האנלוגיה של מתווך הדירה. אם אתה יוצא מפגישה עם בנקאי ואתה אומר, הוא כמו מתווך דירה, זה לא בנקאי בשבילך. אם אתה יוצא מפגישה ואתה אומר, אוקיי, זה בנקאי שיכול להביא אותי, אני חוזר רגע לפריקווין, לטלפון, לאוזן של כל המנכ"לים הרלוונטיים אליי, 1,
2, הוא יכול לייצר לי תהליך שאני, I will shine. כן, יש לי data aggregation, זה לא הכי סקסי. לגמרי. אני ראיתי את ה-equity story, אתה אומר, וואו. עכשיו, זה הרבה עבודה של הבנקאים. בדרך כלל בחלק הזה, זה 3-4 חודשים של הכנה. כי צריך לשייף את זה, ולשייף את זה, ויש הרבה שיופים. זה החלק השני. החלק השלישי, שהוא קריטי, זה בניית M&A מומנטום, בניית טנשן בעסקה, שכל מי שמתחרה מבין שאם הוא he's not going to step up, הוא יהיה מחוץ לתהליך. שזה בדיוק אותו דבר כמו שאנחנו ממליצים ליזמים שלנו כשהם הולכים ומגייסים כסף, לייצר מומנטום. הגיוס צריך לקחת 3 שבועות, נפגשים עם כולם באותו זמן, מייצרים איזושהי דינמיקה של עסקה, אחרת זה נמרח וסיכוי גבוה שלא קורה. אז יזמים, אתם עושים עבודה נהדרת בכל מה שקשור לגיוסי הכספים, אותו דבר קורה גם ב-M&A, זה בדיוק אותה דינמיקה שצריך לייצר, זה בדיוק אותו התהליך שצריך לשאוף אליו, פשוט הפעם הרבה יותר קשה. להגיע ולשלוח מייל לסקויה, סקויה עוד איכשהו אולי יענו. לנסות לשלוח מייל למנכ"ל בלק רוק ולצפות שהוא יענה לך, חבל על הזמן. נכון, כי הוא, סקויה בביזנס של לענות לאימיילים של כל סטארט-אפים, ומנכ"ל, הדבר האחרון שכן אני רוצה לשים עליו פה איזושהי אצבע, סוף, בנקאי טוב גם ידע לעשות עבורך negotiation על תנאי העסקה, בצורה שאתה, אני אומר שהוא בנקאי טוב, אני אומר בוודאות מאוד מאוד גבוהה, יעשה את זה יותר טוב מאשר היזם, או כנראה כל אחד בבורד. ותנאי עסקה זה לא רק מחיר, זה תנאי תשלום, זה reps and warranties, זה הרבה מאוד דברים, שצריך להכיר את זה, וצריך לדעת איך להתנהל מול זה, עורכי הדין יכולים לעשות חלק מזה, את הצד המשפטי, עורכי דין טובים שהם עם commercial mindset במיוחד, אבל הצד המסחרי הוא בדרך כלל יותר קריטי, אם לא תמיד יותר קריטי מאשר הצד המשפטי, ואנחנו ראינו במהלך הקריירות שלנו, נדבר עליי ועל השותפים שלי, עסקאות כשבצד השני אין מישהו שהוא מאוד מאוד חזק, ההישגים שאתה יכול להוציא בלי שהם אפילו יבינו הם משמעותיים, וההיינדסייט הוא טוב אז אני חושב שזה הvalue שבנקאי יכול לתת. ועכשיו בקונטקסט הזה בוא נשאל את עצמנו האם $1 מיליון, $2 מיליון, לא משנה מה הפי, האם זה מצדיק את עצמו? לפעמים כן ולפעמים לא. אני חושב שהבסיס כאן זה למצוא בנקאי או בנקאית שאתה אומר הם יכולים להביא את הvalue הזה, across, אפיינו כאן 4 pillars משמעותיים, ואם התשובה היא לא, תקדם הלאה לבנקאי הבא, או תעשה את זה בעצמך. You know, I have to be honest, when we started the show, I was really thinking about startups and the founders that are in our community, about, you know, people who are getting ready to sell their company, right? And thinking of them as target companies and what do they have to do and how can we best prepare them along the way. Actually, the more shows we do, the more we hear about outbound M&A and startups that are actually acquiring other startups. And even if they're acqui-hires, you know, 2 people, 3 people, whatever, or just tech, but it's actually a thing. And it's something I didn't know a lot about, probably because I spent most of my career with earlier stage companies until my last role. And that just wasn't on the table. I'd love to get into that with you guys. Sevi? Yep. אז באמת, כמו שסופי אמרה, אנחנו שומעים יותר ויותר חברות שמגיעות לשלבים מסוימים או גדלים מסוימים, שמבינות שאולי הזדמנויות צמיחה אנורגניות, זאת אומרת משהו שהוא לא מתוך הבית, הם בהחלט אופציה ששווה לבדוק אותה. אז עכשיו השיחה בכמה דקות הקרובות היא בעיקר בשביל יזמים בסגנון הזה, חבר'ה שהם כבר מנכ"לים, כנראה אחרי ראונד A, B, C, ייתכן ויש להם בבית פונקציה של קורפ דב, שעובדת עבורם, ברוב המקרים כנראה אין להם פונקציה של קורפ דב בבית. No, בטח שאין להם. They're startups. They're relying on their investors, they're relying on their board, the CEO's doing it himself. עכשיו פה מייקל שבוע שעבר, הוא עבד בחברה, הוא היה קורפ דב בסטארט-אפ. But Michael is a rare unicorn. לא משנה, אז הנה, אז never say never. Okay, never. סליחה שאני... סתם, we're answering our own questions. בדיוק. אז מה לדעתך הדרך הטובה שם? זאת אומרת, גם שם, מה היית מציע ליזמים לעשות
גם מבחינת הפנדינג באיזשהו מקום, זאת אומרת מאיפה משיגים את הקפיטל, יכול להיות שהבלנס שיט שלך הוא כזה טוב שאין לך שום בעיה, אז באיזשהו מקום זה קצת טיפים גם ליזמים איך הוא עובד עם המשקיעים הקיימים שלו, וגם איך הוא עושה, איך הוא מתחיל את התהליך, האם זה הוא לוקח בנקאי, לא לוקח בנקאי, לבד על דעת עצמו, או כבר יש לו טארגט פונקשן שהוא רוצה לרכוש, ואז מה עושים, ומה קורה אם במקרה לטארגט פונקשן פתאום יש בנקאי, שאני פשוט כרגע מעורב בעסקה שהרוכשת לה אין בנקאי, היא הציעה שהיא הצעה לאחת החברות שלנו, ועכשיו אנחנו שוקלים לקחת בנקאי, ומה שהרוכש אמר, אם אתם לוקחים בנקאי עכשיו, זה ידרוש ממני לקחת בנקאי בעצמי, זה יעכב לי את העסקה, מה עושים אז? בסדר גמור. אני חושב שזאת שאלה מאוד טיימלי, כי בעצם יש כאן איזשהו רגע בזמן, שאנחנו מאמינים שיהיו הרבה הזדמנויות עבור סטארט-אפים לקנות סטארט-אפים אחרים. הרגע הזה בזמן הגיע מהסיבה שקמו פה הרבה חברות, גם בישראל, גם בארצות הברית, גם באירופה. נדבר על 2019, 2021. חלקן הוכיחו או בנו איזושהי טכנולוגיה מאוד מעניינת, אפילו הוכיחו איזשהו פרודקט מרקט פיט מסוים, אבל הם לא סטלר פרפורמר בפורטפוליו של אותם קרנות, ואנחנו רואים במיוחד לאור קצב הגיוסים של קרנות ב-2022, 2023 ו-2024, שהיה קצת יותר איטי, שהרבה VCs פשוט באים ואומרים, אוקיי, אנחנו we'll back our winners, ואת האחרים up for grabs. ובעצם זה אומר שיש חברות שהן חלקן ממש טובות. המשקיעים שלהם פשוט כרגע לא מסוגלים להשקיע בכולם באופן שווה או דומה או וכדומה, וזה מייצר מצב שיהיו כמה חברות, הלא גרועות, ש-anyway, אף יזם לא אולי רוצה לקנות, לא מצוינות, שהן מקבלות פנדינג אינסופי, או מספיק פנדינג, אלא אלה שבאמצע שהן כן טובות, אבל לא מספיק טובות בשביל לקבל פנדינג פנימי, ולכן הן צריכות לחשוב קדימה. ועכשיו השאלה היא, מי קונה אותם? יש בעצם שני סוגי קונים, אחד זה אסטרטגיים, שלא כל כך מתים על לקנות חברות קטנות. אסטרטגי בדרך כלל יעדיף לשלם פי 10 על חברה 3 פעמים יותר גדולה, שהסיכון כאן יותר נמוך, מאשר לשלם פחות על חברה ש-hit or miss. זה לא ביזנס שלהם. ה-Head of Corporate Development, הוא לא רוצה לבוא ל-CFO שלו ויגיד, אתה זוכר ששמנו $20 מיליון או 50 בחברה, טוב, היא נסגרה, כי זה לא הצליח, הניסוי לא עבד. זה לא שיחה שאף אחד רוצה לעשות, ובטח לא עם את החברה הציבורית. זה דיון מאוד מאוד לא טוב. ולכן יש כאן קבוצה לא קטנה של חברות, חלקן באמת איכותיות, יזמים טובים מאוד, שנקלעו למצב של הם צריכים לבחור. ובמקום הזה, הקונה הטבעי הוא דווקא הסטארט-אפ, וזה יכול להיות סטארט-אפ שהוא יותר בוגר, זה יכול להיות סטארט-אפ שהוא פחות או יותר באותו שלב, רק שכן יש לו את הבאקינג, ויש כאן הזדמנויות לעשות חיבורים, ולכן אני חושב שהנושא הזה כרגע, ואני מניח שהכרגע הזה זה השנה, שנתיים הקרובות. ברגע שהקרנות התחילו למלא את הכיסים שלהם, כבר יהיה יותר תחרות על אותן חברות, על אותו מידל סגמנט. מי שמאזין ב-2030 זה לא רלוונטי. בדיוק. אז קודם כל, לנו יש קונביקשן שזה זמן נכון לפאונדרים לעצור שנייה ולשאול את עצמם, האם יש לי הזדמנויות מהסוג הזה בתחום שלי? אני ישר קופץ לשאלה שלך, ואז אני רוצה לחזור אחורה לאסטרטגיה, לשאלה שלך של, רגע, איך אני עושה איזה פנדינג? וזה בדרך כלל כזה טיפה, אני עכשיו לקח לי חצי שנה לגייס את ה-C ראונד שלי, אני לא בביזנס של לעשות עכשיו D ראונד. לעסקה טובה, יש מימון. המימון יכול להגיע משקיעים קיימים, בדרך כלל אנחנו נשמח להשקיע בכל חברת פורטפוליו שלנו, שמצא עסקה טובה, אנחנו נשים את הכסף מעל הפורטה שלנו, אני מראש אומר. אני בטוח שאנחנו לא היחידים. קרנות אחרות שאומרות, רגע שנייה, יש כאן הזדמנות, ואני אתן, יש כאן הזדמנות לשים כסף בחברה, כי עושה רכישה, היא עושה לי שכל, ואני אתן דוגמה לחברה שהיא ה-new joiner בפורטפוליו שלנו, חברה אירופאית דווקא, בשם הולידו, תגדיר אירופה? איפה באירופה? בגרמניה. חברה שההדקוורטר שלו בגרמניה. חברה גרמנית, חברים. סתם. ביקש קצת להכניס אותו. Sorry. It's a European company, הולידו. רכשה, בדיוק הסיפור, רכשה סטארט-אפ אחר, טיפה יותר קטן, יותר צעיר, שהגיע לאיזשהו צומת של, טוב, או שאני מוכר או שאני לא. ואז
לא בטוח שיש לי עוד פנדינג, עסקה שעושה המון שכל, היו צריכים לצערנו רק $20 מיליון, thereabout, זה מה שנתן. עושה שכל מבחינה מסחרית, עושה שכל מבחינת GTM, עושה שכל מבחינת הטכנולוגיה, עושה שכל מבחינת הצוות, יש פה כאילו כל כך הרבה... אתה צודק לגמרי. כל עסקה עם הניואנסים והמאפיינים שלה, במקרה הזה התרחבות גיאוגרפית, שעשתה המון שכל וסינרגיות. אז העסקה הכלכלית, העסקה האסטרטגית עשתה המון שכל, כי זה משלים להם את הרצף הגיאוגרפי. העסקה הכלכלית עשתה המון שכל, כי יש סינרגיות והמחיר הוא אטרקטיבי, וזה חלק מהסיבה שהם עשו את זה, כי אחרת למה לבזבז את הזמן. אז הנה, מצאו אותנו מה היית מציע לאותו יזם שבא לקנות? להשתמש יותר בקש, להשתמש יותר באקוויטי? הרי יש לו מטבע עובר לסוחר שונה, יש לו אולי תכן, יש לו יותר אקוויטי לתת, יש לו... על המשקיעים יש קצת פרפרנסס שונים, לפעמים מעדיפים שישתמשו בקש, אפרופו בואו ניתן לך קש, כדי שתוכל להשתמש בקש, אז מה העצה פה? כל הנושא של מימון העסקה זה עולם. הדיפולט של הצד השני תמיד יהיה, כמעט תמיד יהיה, אני רוצה קש, כי אני קרן, אני יושב על ההשקעה הזאת כבר 5 שנים, 7 שנים, צריך להחזיר קש למשקיעים שלי, אני עכשיו אקח מניות בחברה שאני לא מכיר, אני צריך לעשות דיליג'נס על הרוכש, אז לשלם במניות זה הרבה יותר מורכב, אבל זה תלוי סיטואציה. בעבור הקאפ טייבל, כי לפעמים היזם יבוא ויגיד, אוקיי, לי איזה קרוואות גם ככה בקש, אני מעדיף אולי לקבל את החלק שלי באקוויטי. זאת אומרת, יש פה, אנחנו מדברים הרבה מאוד על ה-conflict of interest תוך כדי M&A. נכון. שיש קאפ טייבל, יש בעלי מניות, יש institutionals, יש BAs, יש משקיעים, יש עובדים ראשונים, יש את היזמים. כל אחד בטרנזקציה שהיא עוד פעם, Waze, $1 מיליארד, הכל בסדר. כולם מרוצים ואין כנראה conflict of interest יותר מדי. בעסקה של $20-30 מיליון, שכבר החברה רצה 5 שנים, אני מניח שהקאפ טייבל לא מסתכל על העסקה הזאת באותם עיניים, וכל אחד יש לו את הרצונות שלו. אז איך you overcome that? ודרך אגב, עוד שאלה, האם אותה חברה שעשתה את הרכישה, האם היא השתמשה בבנקאי? זאת אומרת, מצד הרוכש, או לא השתמשה, או סליחה שאני חוזר עוד פעם לבנקאי, אבל אני חושב שעוד פעם ננסה להבין את הדינמיקה של האם אני בא וחושב שאני רוצה לרכוש חברות, האם נכון לי לקחת בנקאי שיעזור לי בתהליך, בידיעה שאין לי קורפ דב משלי שיעשה את הבדיקה בבית, לא את הבדיקה, אלא יעשה את האוטריצ'ים בבית, או שאתה בא ואומר, רק כשאני יודע שיש לי טרגט אפשרי, רק אז בוא נתחיל לעשות כל הנושא של ה-M&A. אז בעצם אתה פותח שאלה קריטית על איך אני בכלל ניגש לזה. זה עולם שהוא בדרך כלל זר, כל יזם יעשה את זה מתישהו פעם ראשונה, וגם אם אותו יזם עשה את זה 3 פעמים, זה לא הופך אותו למומחה. אני לא מרגיש שאני מומחה ב-M&A, עשיתי 17 שנה, day in day out, מאות עסקאות, זה עולם מאוד מאוד מורכב. אז איך בכלל ניגשים לזה? וזאת הסיבה. זה כי אתה לא ישראלי. אחרי 17 שנה אתה לא מגדיר את עצמך מומחה במשהו? אנחנו אחרי 17 יום מגדירים את עצמנו בתור מומחים. ככל שאני לומד יותר על כל תחום, אני מבין שאני פשוט לא יודע כלום. אז אני חושב הייתי לוקח ממש צעד אחורה, ואני שם את עצמי עכשיו בכיסא של היזם, אני שואל את עצמי, אוקיי, אני יושב במשרד שלי, ואני אומר לעצמי, אוקיי, אני מקשיב לפודקאסט הזה, אני מבין, יש הזדמנות, באמת שאני ראיתי את החברה ההיא, ואולי יש לי כאן הזדמנות לעשות רכישה 1, או אפילו 2. דרך אגב, יש לנו חברת פורטפוליו שכבר עשתה 2 רכישות, זה אפשרי. וכדי לבנות אסטרטגיית M&A, ואני בכוונה משתמש במילה אסטרטגיה, כי זה לא רנדומלי, זה לא אופורטוניסטי. כשזה רנדומלי ואופורטוניסטי, ה-probability of success יורד בצורה משמעותית, זה חייב להיות אסטרטגי. לשתי הצדדים ה-probability of success, גם לרוכש וגם לנרכש ביום שאחרי, זאת אומרת, אם זה נטו אופורטוניסטי ולא יודע... 100% צודק, וכדי לבנות אסטרטגיה כמו כל אסטרטגיה, צריך להשקיע בזה את החשיבה, את המשאבים, את הזמן, כדי לבנות תהליך פנים ארגוני שבכלל מכין את הארגון לרגע הזה. וזה כולל, קודם כל, בתור מנכ"ל, להבין מה זה תהליך M&A. זה איזושהי קופסה אובסקיור, היא קצת בלק בוקס, צריך ללמוד את זה, ואפשר ללמוד את זה. דרך אגב, בנקאים ישמחו ללמד, וכמה שיחות עם כמה בנקאים, כבר מתחילה להיווצר תמונה, להקשיב לפודקאסטים, להתייעץ עם אנשים שעשו את זה בעבר. קודם כל, המנכ"ל, היזם או היזמית, צריכים לבנות תמונה ולהגיד, אוקיי, אני מבין מה זה, ואני לא פוחד מזה. אחרי זה, צריך ללכת לבורד, ולדבר עם הבורד ולהגיד, תראו, אני חושב שיש הזדמנות, כי moment in time, וראיתי את החברות האלה, אבל אני רוצה לעשות את זה מסודר. האם אתם איתי? עכשיו, יהיו בורדים שיגידו 100% רוץ,
ויהיו בורדים שיגידו, וואו, רגע, אז סבבה, אז אולי כאן צריך איזשהו תהליך של education. אחרי שיש alignment בין היזמים לבורד, כי זה באמת דבר אסטרטגי, זה לא דבר שעושים בקטנה. נגיד שיש alignment ויש אוקיי, הולכים חזרה לארגון ובונים את הצוות, והצוות הוא קודם כל CFO, שמשחק תפקיד מאוד משמעותי. אם יש corporate development ואת צודקת, ברוב המקרים אין, לפעמים יש, דרך אגב, זה יכול להיות chief of staff, שלוקח תפקיד באירוע הזה, אבל בונים את התהליך הפנים ארגוני בהיבט שגם את ההנהלה צריך to educate מה זה M&A, כי כשיוצאים לתהליך, כולם בהנהלה לוקחים חלק. כולם מגייסים. ה-CFO יש לו תפקיד מאוד משמעותי, אפשר לדבר על זה, אבל גם ה-HR צריכה לתת את האינפוט, ה-R&D, כל חלק מהארגון, אחרי שיש alignment, יזמים, בורד, הנהלה, וכולם אומרים, יש הזדמנות, ואנחנו הולכים להקדיש את האנרגיה ואת הזמן, אני לא מדבר 90% מהאנרגיה ומהזמן, אני מדבר אבל את הכמות הנכונה, יוצאים לאיזשהו תהליך של עבודה. ומישהו צריך להיות אחראי על התהליך הזה, בין אם זה המנכ"ל, או ה-CFO, או Head of Corp Dev, אבל יש תהליך, וזה תהליך מסודר, של לעשות סקאוטינג לעסקאות, של לדבר עם בנקאים, של לבנות תמונה על איפה אנחנו רואים M&A בכלל לשחק תפקיד, האם בכלל יש אוניברס של חברות שאפשר לקנות אותם, ברמת המוצר חברה, אחרי זה ברמת הבעלי מניות, האם זה אחת מהחברות שהיא במידל סגמנט הזה שדיברנו קודם עליו, או לא. ואחרי שיש אפיון וזיהוי ואיזשהו אינגייג'מנט עם מטרה, ואתה מרגיש שיש כאן שיחה, כמו אותו קונה שבא לחברת פורטפוליו שלכם, היה כאן איזשהו אינגייג'מנט, ויש שני צדדים שאומרים, רגע, it can make sense, עכשיו זה כבר למכניקה של איך עושים את זה, חוזר לשאלה שלך עכשיו, האם אתה לוקח בנקאי או לא לוקח בנקאי. אז אני חושב שהתשובה היא, כמובן, כמו כל דבר, זה נורא תלוי, אם זה עסקה של $10 מיליון, יהיה קשה כנראה להצדיק בנקאי שהוא מספיק טוב, שבאמת עוזר, נכון, דיברנו קודם על 4 דברים שבנקאי לפחות, שבנקאי יכול לעזור איתם, בפי של $100,000, טיפה קשה להביא את האיכות הזאת, אז זו שאלה של גודל, זו שאלה של האם בצד השני יש או אין, וכן, המרוץ חימוש הזה הוא לא תמיד טוב, בדוגמה של החברה שלך, אתה תביא עכשיו בנקאי, אז הוא בהגדרה, הצד השני בהגדרה יצטרך להביא בנקאי, זה יעכב את העסקה, זה יעשה את הסיטואציה יותר מורכבת, שם אולי לא, או אולי אתה לוקח מישהו מאחורי הקלעים שלא יוצא מעבר לפרגוד, אבל אתה משלם את מה שצריך כדי שאתה תדע לעשות את ה-song and dance בדרך הכי טובה. אז אני חושב שהאם אתה חייב בנקאי בשביל to execute, אני חושב שבאופן כללי, במיל סגמנט הזה, גודל העסקאות לא כל כך יאפשר, הייתי אומר, ברוב המקרים, לקחת בנקאי מספיק טוב, ואז זאת שאלה איך אתה עושה את זה, ואני חושב שזה חוזר להכנה. אם יש הכנה טובה בתוך הארגון, אז אני חושב שאפשר לעשות את זה, אבל צריכה להיות הכנה טובה. כי אחרת, מה שיקרה זה שההנהלה תעשה את כל העבודה, תמצא מטרה, תרצה לעשות הרכישה, והבורד יגיד, לא מספיק טוב. וזה יהיה חבל, כי זה יהיה חצי שנה או שנה של בזבוז אנרגיה. כן. That's amazing. ופוקוס. Yeah, focus. Defocus, בדיוק. Yeah. I think my concern is when I think about founders that maybe just hit the growth stage and they're thinking about maybe some outbound M&A, they start maybe acquiring companies here and there, 1, 2, 3, whatever. But that's all on the way to them eventually maybe getting acquired or going public themselves. My biggest concern is like, what mistakes are they going to make along the way that, you know, are going to mess up their own due diligence once they're at their own liquidity event? And I mean, anything from, I'm not talking about like being stupid with the IP or something like that, but can you maybe think about where should founders be most careful as they're making acquisitions of their own to not mess up their own eventual acquisition? אז יש הרבה דברים, את נוגעת פה בנקודה חשובה, כי ב-back of our minds. יש לך איזה דוגמה של איזה מישהו שפקט את הפעם? יש לך איזה דוגמה? אני רואה את זה. Please tell us, you don't have to use names, we can bleep it out. יש לך איזה דוגמה? יש הרבה, לא, הבעיה שיש כל כך הרבה דוגמאות, וזה מה שאני רוצה להגיד, כולנו אומרים, רוב הרכישות לא מצליחות. יש איזו סטטיסטיקה כזאת שמקינזי יצאו את הפעם, ועכשיו אתה עובד נגד סטטיסטיקה שלא נראה טוב, והיא כמעט התאבדותית, בטח אם זאת רכישה מספיק גדולה,
שכרך יוצא בהפסדך, אתה עושה רכישה, היא מסבכת אותך עכשיו את השנתיים הסרוק רק בלתקן טעות שמראש לא הייתה צריכה לקרות. All this stuff, these people don't want to come work for you now. אני חושב שיש שני המקומות שבהם עסקאות נכשלות, הם בעיניי שניים עיקריים, וכמובן שיש עוד הרבה סאב וסאב וסאב. הראשון, לא הרכישה הנכונה. הרכישה נעשתה לא מהסיבות הנכונות, ובסוף רכישה זה כלי אסטרטגי, זה לא כלי טקטי. ככל שהיא יותר גדולה, זה יותר משמעותי. וגם עסקה קטנה, רכישה קטנה, היא עדיין אסטרטגית, כי התשומות שהארגון צריך לתת, גם בשלב הרכישה וגם בשלב האינטגרציה, הן מאוד משמעותיות. אז זה לא משהו שעושים, you don't wing it. גם כשאתה קורפרט גדול, ולי יצא בשנים שלי בגולדמן, לעבוד הרבה מאוד עם קורפרטס גדולים, גם על עסקאות קטנות, הם היו משקיעים את אותן תשומות, אותן אנרגיות, אותו הכל, כמו בעסקאות גדולות. גודל העסקה לא קובע. אז אני חושב שקודם כל, הטעות שאני ראיתי במהלך הקריירה שלי שקורית, כשעסקה לא מצליחה, זה לא נעשה מהסיבות הנכונות, ואני חושב שלצלול עמוק, עמוק, עמוק ללמה, זה קריטי. וזה חייב להיות מאוד מאוד ברור ומובהק למה עושים את הרכישה. הדבר השני, זה מה שאת אמרת על PMI, Post-Merger Integration. לעשות היתוך של שני ארגונים זה מורכב, כי ארגון זה דבר מורכב. אפילו סטארט-אפ בשלב C, יש לו 100 עד 200 עובדים, יש לו משרדים בכמה מקומות, יש לו culture, יש לו way of working. אותו דבר נכון לגבי הסטארט-אפ, גם אם הוא יותר קטן, שנרכש, יש לו 20 עובדים, 40 עובדים. ואני שם בצד את המורכבויות הטכנולוגיות של להטמיע את הטכנולוגיה, אפילו ברמת ה-day-to-day operations. ה-CFO צריך לסגור את הספרים, הטארגט עובד עם מערכת אחת, רק לעשות את אינטגרציה של הדבר הזה, עכשיו זה לוקח חודש מהחיים של ה-CFO team. אז הטעות השנייה שאנחנו ראינו הרבה במהלך השנים, זה שה-PMI לא נעשה מספיק טוב, לא נעשה באינטנסיביות מספיק גבוהה ובכנות, כי יש פה קצת conflicting interest בחלק מהמקומות, ובגלל שזה כזה נושא מורכב, ובגלל שאנחנו מאמינים שצריך לצלול אליו בצורה נכונה ויסודית, צריך לקחת לבנות תהליך, והתהליך הזה, לבנות תהליך PMI, אם צריך יועצים, אם צריך advisors שיודעים לעזור, וצריך לעשות אותו לפני שנסגרת הרכישה, וזה חלק מה שלא לגמרי ברור, ולבנות תוכנית PMI זה לפעמים לוקח חודשים. עכשיו זה נכון שבין חתימה על העסקה והסגירה הסופית יכול לעבור חודש, 3, 6 לפעמים, יש אישור רגולטורי כזה או אחר, אבל בנקודת החתימה, הבורד צריך לשאול את ההנהלה, מהי תוכנית ה-PMI, תציגו אותה. כן. ולא נסתדר, והנסתדר הזה זה מקום שבו הרבה פעמים עסקאות לא קורות טוב. כן. תגיד, אבל עכשיו אני שם את הכובע שלי בתור יזם, אוקיי, אני יזם, ראונד C, מצבי נפלא, 100 עובדים, 200 עובדים, הכנסות, הכל עובד לפי התוכנית. למה אני בכלל להיכנס לרכישות הזה עכשיו? אני 100% פוקוס במשהו אחד, כמו שאמרנו, זה שונה כשגוגל תקנה חברה ובסוף זה לא יצליח, זה עוד חברה מבין אלפי החברות שהם קונים, לא מעניין. אצלי, אני יזם, חברה ראשונה שלי, שנייה, לא יודע מה, רוב הסיכויים שאני בעצמי לא הייתי במצב של M&A מהצד השני, קורה לא מעט, נכון? אז למה לי להיכנס לדבר הזה? כל כך הרבה, אני הקשבתי לך מדבר ואני אומר, אוי ואבוי, טוב אותי, תן לי להתרכז במה שאני יודע, אני יכול להבין, אולי יש כמה אלמנטים שאני יכול להתחבר אליהם, אלמנט אחד באמת שהאופרטוניטי, הוא בדיוק בול בפוני, whatever it is, אם זה ה-GTM או הטכנולוגיה, אז זה סיפור אחד. סיפור שני, אולי קצת גם אלמנטים של אגו, תור יזם, תור מנכ"ל, מאוד נחמד, לבוא ולהגיד, רכשתי חברה, זה המקומות שאולי אני אלך לעסקאות מאוד מאוד קטנות, כמו שסופי אמרה, אולי איזשהו equi hire, תצא איזו הודעה יפה בעיתון, חברה של זאבי, קנתה את החברה של משה, עוד פעם ניתן להם שמות, לא משנה מה, ברור לכולנו מה היה שם, ונפלא. אבל לי זה נשמע מאוד מפחיד, וזה בניגוד עוד פעם לגוגל, מייקרוסופט, אמזון, שיש להם צוותים שלמים, מחלקות שלמות, ה-PMI קורה בהרבה מאוד מקרים בצורה סופר, ישב פה מייקל והסביר לנו איך הכל עבד בצורה מתוקתקת, כדי באמת לא להגיע למצב שהעסקה תרד לטמיון. שאלה מעולה, כי אני חושב שלפחות מבחינתי התשובה עליה היא די פשוטה. אם זה לא בול בפוני, ואם הסיכון גובר על הסיכוי, כי יש פה הרבה סיכון.
ואפיינו אותו קודם. כן? אל תעשה את זה. וזה אומר שצריך לנשק הרבה מאוד צפרדעים, ואולי לגמור בלהגיד, אין שום דבר שעושה שכל. אבל זה קצת כמו, אני חוזר לתיאור שלך, פאונדר, סיבוב C, גייסת כסף, יש לך איזשהו רודמאפ, בשבילך לעשות משהו שהוא אסטרטגי נוסף על הרודמאפ הנוכחי, הוא צריך להיות מאוד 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 קריטי. שאו שזו הזדמנות כל כך גדולה, או שאם אתה לא עושה את זה, הסיכון הוא מאוד גבוה, ואז אתה מחליט יחד עם הבורד, אנחנו עכשיו עושים עוד גיאוגרפיה, עוד מוצר, עוד משהו. M&A זה אותו threshold, ואפילו יותר גבוה, כי כשאתה עושה עוד גיאוגרפיה וזה פנימי, יש לך שליטה מאוד מאוד טובה על התהליך, על התקציב, על קצב בניית האסטרטגיה, על הסיכון שאתה לוקח, כי אתה בונה את הסיכון תוך כדי. אתה לא מתחיל מצוות של 100 איש. בדיוק, זה מתחיל מלמטה, בן אדם 1, 2, 3, 10, בגיאוגרפיה החדשה, בניגוד לעכשיו לקלוט 100 עובדים בהולנד. יפה. שאני אפילו לא יודע מה החוקים בהולנד, אני לא מכיר איך מותר לי לפטר אנשים בהולנד, אפרופו קשה מאוד לפטר אנשים באירופה, למי שלא יודע, נורא קשה לפטר אנשים באירופה, אז זה דברים שבכלל לא עולה בדעתי, זאת אומרת, כשאני הולך וקונה את החברה. ואם זה לא עולה בדעתך, אז אתה לא יכול לקנות. אתה צריך שזה יהיה לגמרי סגור ולגמרי תפור, וזה בדיוק באותה רמה, לפחות, כמו שהייתה, אם היית מחליט לפתוח פעילות בהולנד, היית עושה את כל הבדיקות, ויועצי מס, ויועצי HR וכו' וכו', והיית הולך לבורד ואומר, הולנד זה חשוב אסטרטגית, כי א', ב' וג', אלה הסיכונים, ככה אנחנו יכולים להתמודד איתם, ברכישה זה אותו דבר. אז למה כן לעשות רכישה? כי נגיד שהחלטת לפתוח פעילות בהולנד, ואתה צריך להגיע כדי לעשות איזשהו, את האימפקט שאתה רוצה, אתה צריך להגיע לאיזושהי מסה קריטית, 10 מיליון מחירות, 50 מיליון מחירות, 20 עובדים, לא יודע מה, אם יש לך הזדמנות לקנות חברה שהיא, בוא נגיד, כמו שאתה אמרת, בול בפוני, זה כבר זה. זה מקצר לך 5 שנים של עבודה. אז שווה לשקול את זה. שאלה נוספת שעלתה לנו בראש, אנחנו תמיד מדברים על הסוגים השונים של רוכשים. אז דיברנו לא מעט בפרק הזה על רוכשים שהם מה שנקרא אסטרטגיים, כשבאסטרטגיים הכנסנו 2 בקטים, הגדולים, הגוגלים, המייקרוסופטים וכו', עד כדי סטארט-אפים בעצמם שרוכשים, סטארט-אפים שהם יותר בוגרים, אולי הם טיפה לא יותר מתקדמים, אבל מבחינתי זה נכנס בתוך הקטגוריה של האסטרטגיים. עוד בקט מאוד מרכזי שיש בעולם, וכמו שאמרתי, סטטיסטיקות מראות שבאירופה 70% מהעסקאות שקורות הם על ידי נון-אסטרטגיים. זאת אומרת, חבר'ה שהם או ה-PEs בעצמם קונים, או PE-backed companies, שזה חלק של איזשהו פליי. איך אתה רואה את התפיסה הזאת? למה לדעתך הדבר הזה פחות גם ידוע בארץ, פחות קורה בארץ? וגם פה, איפה הניסיון שלך מימי גולדמן בתור בנקאי מגיע לידי ביטוי? זאת אומרת, כי לעבוד עם גוף כמו PE, שזה מה שהוא יודע לעשות, הוא כל היום רוכש חברות, אז זה שונה לחלוטין מאשר לעבוד עם גוף שפעם בק רוכש איזושהי חברה. אז איך הדינמיקה משתנה כפונקציה של הרוכשת עצמה? כן. אתה נוגע פה בנקודה קריטית, כי אנחנו עד עכשיו דיברנו על PEs, ו-PEs כמעט לא נכללים בצבר הקונים הפוטנציאליים. נכון. בארץ, צודק. ומה שצריך להבין על PEs זה, קודם כל, בקטגוריה יש המון כסף, אנחנו מדברים על טריליוני דולרים, שמחפשים להיות מושקעים בשנתיים-3 הקרובות, זה המנדט. אז יש הרבה מאוד כסף שמוכן, לא רק מוכן, רוצה to be deployed. הבעיה עם PEs בתפיסה של יזמים, ואולי קצת בצדק, הם יותר price sensitive מהאסטרטגי. 2 סיבות, 1, אין להם סינרגיה, ו2, ה-cost of capital שלהם הוא פשוט יותר גבוה משל קונה אסטרטגי, ולכן למה לבזבז את הזמן. אני חושב שהתפיסה הזאת היא נכונה במהותה, אבל היא קצת מפספסת, כי יש לא מעט קרנות PE. ואני אקח את תומה בראבו כדוגמה מאוד מאוד טובה. מה נפלא. שלא רק שהן מסוגלות ורוצות לעשות רכישות בעולם הטכנולוגיה, עסקאות שליטה. רק בטכנולוגיה. רק טכנולוגיה. כן, תומה בראבו. במכפילים שלפעמים יותר גבוהים של אסטרטגיים, ואז אתה צריך לשאול את עצמך, איך זה יכול להיות, איזה קרן סילי עושה עסקה במכפיל יותר גבוה מקונה אסטרטגי. אני אתחיל מהסוף, לתומה בראבו יש ביצועים מעולים. אז הם כנראה יודעים מה הם עושים. וכשהם מוצאים החברה שהם אוהבים, הם מוכנים לקחת סיכון קצת במחיר, על חשבון זה שהם נכנסים, יום אחרי העסקה, הם נכנסים לצוותים,
ומשנים הרבה פעמים את האסטרטגיה, משנים את ה-go to market, עושים רכישות כי הם יודעים איך לעשות את זה עבור החברה, ודרך זה מעלים את הערך שלה בצורה מאוד יעילה, כי הם מכפילו יותר נמוך ברכישות שהם עושים ועוד סינרגיות וכו'. ובעצם כשחושבים על קונה כמו תומה בראבו, והם לא היחידים כמובן, הם קונה לא רק ראוי וטוב לחברה, גם מבחינת המחיר ויכולת לממש, הם מאוד מאוד רלוונטיים. אז השאלה שלך היא נכונה, למה בישראל אנחנו רואים פחות מזה? אנחנו דרך כלל ראינו תומה בראבו עם איירון סורס. ראינו תומה בראבו, ראינו קצת ויסטה, ראינו קצת פרימרה, עושים פה קצת עסקאות, אתה צודק, אבל לא בווליום. לא בווליום, כמו שהיית מצפה, אל מול כמות החברות שיש לנו פה. נכון, ואני חושב שאתה אפיינת שמות מעולים, או אני רוצה לאפיין את השמות המאוד טובים, דוגמאות המאוד טובות שנתת, הם כולם שחקנים גלובליים. ולכולם יש נגיעה לישראל כזו או אחרת, לפרימרה יש כאן נציג, תומה בראבו כבר בפעילות פה. זאת פריבילגיה שיש לקרנות הגלובליות. אז אתה, כשתראה כאן M&A מפרייבט אקוויטי, בעיקרו זה יהיה קרנות גלובליות. מה הבעיה? שהן צריכות עסקאות גדולות. פרימרה, שקנו את ביוקאץ', או קנו שליטה ביוקאץ', הם שמו שם צ'ק של $100 מיליון, זה המינימום צ'ק שלהם, כדי להזיז את הקרן. אם זה היה צ'ק של $100 מיליון, העסקה הכי טובה בעולם. המתמטיקה שלהם לא תסתדר. המתמטיקה לא תסתדר. עכשיו, לקרנות הקטנות, הבינוניות נקרא לזה, אין להם פה פעילות. אז בשביל מנהל קרן, ללכת ולעשות, בשבילי נגיד, ללכת ולעשות עכשיו עסקה במוזמביק, לא שאני משווה בין ישראל למוזמביק, או אפילו בהולנד. נלך על הולנד. אתה לא מכסה את השוק ההולנדי על בסיס קבוע, וזה לא... נכון, והשאלה הראשונה שאני שאלת עצמי, זה למה אני רואה את העסקה הזאת? כל הקרנות המקומיות ראו, כל השחקנים האירופאים ראו, ואני עכשיו רואה את העסקה, אז לא בשבילי, ואז נורא קל לי, כמנהל קרן, להגיד, זה לא בשבילי. אני חושב שזה חלק מהסיבה שאנחנו לא רואים, בסוף רוב העסקאות הם לא איירון סורס סייז, הם לא ביוקאץ' סייז, אז זה מכתיב את זה שהאנגייג'מנט כאן, מבחינת הפאונדרים, צריך להיות עם הקרנות הבינוניות, וזה כבר מורכב. דרך טובה להגיע לקרנות הבינוניות, בנקאים. כי בנקאים מדברים איתם כל הזמן, ואני חושב שזו שאלה טובה לפגישה עם בנקאי, תגיד, מי הקרנות הפעילות בסגמנט שלנו? כי בסוף, לקרנות הקטנות, יש איזשהו פרודקט, איזשהו פיט מסוים, לאיזשהו סקטור, איזשהו שלב, מי השחקנים בשלבים שלנו. וזה מוביל לזה שאולי צריך להכיר את הקרנות PE שיושבות בארצות הברית, שהן במיד מרקט, נקרא לזה $1 מיליארד AUM ומטה, איך מגיעים אליהם? מדברים עם בנקאים. הם מדברים עם בנקאים כל הזמן. בדיוק, בדיוק. אני חושב שזה סיכום מאוד טוב לפרק שלנו, לא? מעולה. I love that you brought it back full circle. Really. Very, very nice. This has been another great episode of The Endgame, Israel's Tech M&A podcast for founders and startup leadership teams. Turns out on both sides of the deal table. As we're learning, this podcast has a life of its own. If you're still listening, I encourage you to follow the show on LinkedIn, subscribe, and follow wherever you get your podcasts. And tell us what you think. עמית, תודה רבה. Thank you so much, עמית. תודה רבה שהזמנתם אותי. Rage, money, power,